יום הולדת למתי. Happy birthday to Matty. 70 is the number. Let's begin. לכבוד יום ההולדת של אחי הקטן והאהוב, נציג כמה זיכרונות מאז אותו יום של ה-17 לפברואר בשנת 1952, מיום שהתינוק שעדיין לא היה לו שם נולד. I'll add some words in English. I prepared a kind of presentation in honor of my little and beloved brother, Matty. And I will present to you some memories that began in that same day of 17 February 1952, the day where the baby, without name yet, was born. The speaking Hebrew part of our family will translate to you. I add subtitles in English so everybody can understand and follow. Let's begin now. Birth, Halida. Pirtei Halida. המשפחה דוקטור הרצברג מלה, הגיל 38, נכנסה ביום 17/2/52 וילדה בן ביום 17/2, יצאה ביום 26/2. משקל הילוד בשעת הלידה היה 4 קילו 850 גרם, אורכו 54 סנטימטר. מזל טוב. תינוק נולד ומתחיל לגדול. תצלום ראשון. על המדרגות בכניסה לדירה שלנו בביצרון. כאן מתי נולד בעצם. כאן הוא התחיל את חייו, בדירה הזאת של חדר וחצי, דירה פשוטה מאוד, בשיכון של ההסתדרות, בבלוק 17, בדירה 10, קומה שנייה. ואלה המדרגות שהוליכו לדירה. וכאן אנחנו רואים שכבר בגיל צעיר, מתי ידע לשבת לסבא על הראש. והייתה לו גם עגלה מאוד מרשימה, וגם הוא היה מרשים, ועם הזמן הוא רק הלך והשתכלל. וכאן הוא ביום הולדת בגן הילדים. אמא אוהבת, והבן קצת מאורהר. כאן אנחנו ברחוב אלנבי
בתל אביב בשנת 1956, באפריל 1956. הקטע הוא קרוב לכיכר המושבות, פחות או יותר מול המשרד של סבא שהיה בצד השני של הרחוב, ברחוב אלנבי 122. התענוג הכי גדול של סבא היה לגרור אותנו לים ולשרוף אותנו בשמש הקופחת. הוא אהב את זה, אנחנו קצת פחות. כאן במצב רוח יותר נינוח על המרפסת של הדירה בביצרון. כאן מתי כבר בכיתה א', יחד עם חבריו לכיתה, עם השכנים, עם החברים. כשהוא התבגר קצת, ההורים לקחו אותו לטיול באיטליה, בוונציה. כאן הוא בכיכר סן מרקו, מאחורנית רואים את ארמון הדוג'ים. הוא התעייף, ואז הוא התיישב לנוח. כאשר מתי גבה, ההורים לקחו אותו למדוד את גובה המגדל בפיזה. הסתבר שבכל זאת המגדל בפיזה גבוה יותר. כאן הוא בטיול השנתי של הכיתה. בית ספר דוד בלוך הבונים, סמוך מאוד לדירה בה התגוררנו. מזהים אותו בעיגול האדום. כאן אנחנו כבר אחרי שעברנו דירה, לרחוב יפתח, וסבא בנה שם לעצמו ספרייה מאוד מרשימה, והיה מאוד גאה בה. זה היה החדר שבעצם בתוכו אנחנו גדלנו. ואז התחילו האוספים של סבא להצטבר, וכאן סבא ליד האוספים שלו, ופינת העבודה, וכאן סבתא בפינת העבודה. וכאן אבא או סבא יושב בפינת העבודה. וזאת הספרייה המרשימה, The Impressive Library. And again, The Impressive Library and Antiquities. וגם עם המכונית הראשונה, with the first Simca light blue car. מתי התגייס לצבא ההגנה לישראל. כאן תצלום ראשון בטירונות. וכאן כבר קיבל רובה, לכן אנחנו משמיעים את הברכה של Guns and Roses. He is a gun, but he is a rose. כאן הוא בסיום קורס קצינים. בבה"ד 1 בדרום. סיום קורס קצינים.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. מתי ויעל מתחתנים. עייף. וכמו שהתזמורת שמנגנת ביחד, גם אנחנו עשינו מאמצים להיות ביחד. מי שניהלה את התזמורת המשפחתית הייתה סבתא מג'ה, אמא, שתמיד הייתה מכינה לנו ארוחות צהריים לכל המשפחה, לכל הנכדים. אותה ארוחה מזווית אחרת. נסיים באיחולי בריאות ואושר עם כל המשפחה ונרים כוסית של גינס לכבוד מתי, לכבוד יעל, לכבוד עדי, לכבוד אינו, לכבוד איתמר, לכבוד אינו, לכבוד הנשים שלהם, מרתה, מולי, ולכבוד אנדריה, וגם לכבוד ג'ול, וגם כל הנכדים שיבואו. צ'ירס לחיים.